ביתו של ראובן רוצה לומר מספר מילים, בבקשה. קודם כל, תודה רבה לכל מי שלקח חלק בארגון הטקס ולכל מי שהגיע. זה מאוד מוערך. דבר שני, כתבתי קטע קצר בחרוזים, משהו על אבא שלי, אז אני אקריא אותו. לא היה עובר יום בלי שיחה מציאותית או בטלפון, והסתלבטויות בטעם טוב, זה מה שאמר לי לרוב. געגוע למגע ונוכחות, לא אחוש יותר לעולם. כולם אומרים שלפני הכל היית בן אדם. בשביל כל אחד היה משהו אחר. אך בשבילי היה אבא ולא סתם, אלא הטוב ביותר. לא אפסיק לעולם לחשוב עליך ואותך לאהוב, כי אתה חלק ממני וזה לעולם לא ירפה ולא יעזוב.